אוקיי חברים, סוף סוף זה קורה. אני הולך לעשות ברקוד לערוץ. זה הולך להיות חצי... אבל אם אתם תסתכלו טוב, אני העליתי פוסט בערוץ פוסטים שלי. אז אתם צריכים רק להיכנס לפרופיל, ללחוץ על פוסטים בערוץ ותוכלו לראות את הברקוד המלא. זה רק חצי ברקוד. כן, עשיתי ברקוד לערוץ. ביי. אוקיי חברים, זה הברקוד. ישר לי עוד איזה 20 ומשהו שניות לסרטון, לשורט, יותר נכון שורט, אבל כל הזמן אני מתבלבל בין סרטון לשורט. אוקיי, 4, 3, 2, 1, זהו, נגמר.